היי ליל צ'וקו. ההורים הלכו לקנות מיטה שאתה תוכל להיות בה. אנחנו כאן באוטו מחכים. דה. נראה לי שדוד נרדם, לא? והלל כאן, בתוך הכיסא שלו. דה. שלום הלל. מיקי מאוס הדביק את הכוכבים? כן. איך הוא עשה את זה? ככה הוא עמד על העץ, הוא טיפס על העץ, ואז הוא עף בסעים מים כמו טיל. זה בפנטזיה, נכון? נכון. ותגיד, כשהיה שיטפון, מה המים עשו להרי הגעש? הם חיבו. קיבו אותם. טפ. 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 דוידי, תספר לנו איפה ישנת הלילה? בבוקר. איפה ישנת בלילה? בבוקר ישנתי. איפה ישנת בבוקר? איזה מיטה? מיטה של אוטו מרוץ. באיזה צבע? לבן. ויפה ואתה אוהב אותה? לא. היי, בבית הלל. איפה אתה ישנת? בלול חדש? מה? ויפה שקנו לך הכי טוב, הכי משוכלל, שתישן טוב ותהיה מוגן. כן, אני באה. הנה המדרגות בדרך לחדר של דוד. הנה סבא יואל שעזר לנו אתמול מאוד. והנה הכיסאות החדשים שלנו שמצאנו. והציץ. עכשיו נרד במדרגות. מצלמים גם אותו? סגרנו אותו כבר. השקל. השקל הזה. למחבל. תכף אני באה להחליף לו. ועכשיו אנחנו יורדים לנו במדרגות ונכנסים לחדר חדש של דוד והלל. זאת המיטה המדהימה של דוד, המיטת אוטו, והשטיח אוטו שלו, זה המנורת לילה שלו, וזה החלון והדלת למרפסת. ופה זה הלול של הלל, שהוא לול קמפינג שקנינו באופן זמני. עכשיו בחדר, אפשר לצלם אתכם? מי בא אלינו ללמטה גם כן? והלל המחבלל. וואו. למה ירדת? מה? בשביל לראות את זה. לראות את הדבר הזה. היי! אוי. זה יהיה בדיוק כמו רחוב. נכון אבא? נכון. בוא נשיר. אלוהים שלי.
באתי מן המים ממצולות הים. מה אתה רוצה לשיר? נשיר למשל פלפילון? כן. יאללה. פילפילונים עד מאוד, פנים ואייה, ומיד התחיל לצעוד. פילפילון לא ידע לצעוד. כל הכבוד, מחיאות כפיים, מחיאות כפיים, כל הכבוד. שלום ושבוע טוב. היום אנחנו נזכור מעט מן העניינים שיש כאן, בבית הזה, במקום הזה, שיהיה קודם. אוקיי. אז זה המטבח. עם השולחן והכיסאות היפים שמצאנו ברחוב. שגנבנו מהפיליפיניות. מהפיליפיניות המסכנות. זה העציץ החדש שקניתי, וגם שתילי בזיליקום וקורנית. בהקשר של ההקשר. של ההקשר. קוראים הקשר, לא הקשר, הקשר. אוקיי. יש זה הקשר החדש מאיקאה. יש הקשר עם משולש מסביב. זה עוד עציץ. טריינגל. וזה הטוסטר שישעיהו קנה לי. ישעיהו, תוריד אותו. זה לא יפה ששמת אותו שם בהסגר. טוסטר. זה המדיח החדש שלנו. הוא הרבה משהו. פועל באופן אינטנסיבי, וזה הפח המשוכלל החדש שלנו. צור זה מטבחנו הפעוט, אך חביב והסוף סוף גם נקי. הנה המגנטים של כל המעבדה שעשוי. והנה עוד עציץ. זאת הכניסה, ואלה שני שרפרפי איקאה ראויים, כי אין לנו מפתח שוודי. אז מפה נכנסים לבית, יש חדר ושירותים וכל מיני דברים כאלה. זה המעקה, שבדרך כלל משמש לאחסון המון דברים, וזה השער שהילל מנסה מחדש כל יום, כמה פעמים ביום, לבדוק האם הוא עמיד נגד פריצות נדנודים. זה המזגן שישעיהו התקין ברוב חוכמתו יחד עם מאיה, ומאז הוא עובד באופן אינטנסיבי. זאת הרצפה שעבדתי מאוד קשה לנקות אותה, ועכשיו היא פחות או יותר נקייה. וזה שוב ישעיהו. שלום שוב. מאוד נעים לראות. למרות שאני מדבר. זהו, במטבח הזה כבר בושלה ארוחת שבת לתפארת. וזהו, מה עוד יש לומר?